הורים יקרים, מה עניינים? יש לנו מסר חשוב עבורכם מקמפ שי 2022. ממש כיף פה, והייתי בווטרסקי. ממש כיף פה בקום. אהבתי את הקמפ. אני ממש כיף בטניס. ממש כיף באדם. הכרתי חברות אמריקאיות. היה כיף בסקי מים. חוויה נהדרת. אני נהנה פה מאוד. כיף לי והכרתי חברים חדשים. הכרתי חברים אמריקאים חדשים. כיף לי. אני הכרתי. נהנה בטירוף. התגבשנו עם האמריקאים. נהייתי לטפס על חבלים. דחפתי ילדים מהמתקנים. דחפתי על סוסים. האמא והאבא. סבא שלום. יש מים חמים. הכרתי טניס. כיף לי ועשיתי אומגה. הכרתי חברות אמריקאיות. ממש כיף לי והכרתי בעלי אמריקאים. רכבתי על סוסים, אני ממש נהנית ומתגעגעת. איזה כיף לנו. שבוע! יום נהדר!